שנים הוא חיכה עד שתהיה לו הזדמנות לעשות את התרגיל הזה, ולפני כמה שבועות זה הצליח סוף סוף. הנה. לא שמעו גם את הגיטרה? לא שמעו, אבל בגדול זה הגיע. זה חדשות, תערוכה ביום, תערוכת יחיד בשם אופרות פוליטיות של יובל אורלי. היא עוסקת בקשר שבין ייצוגים פוליטיים באמנות הישראלית, ותקשורת והתכתבות עם ייצוגים פוליטיים וחברתיים מתקופות קודמות בעולם. התערוכה המעניינת הזאת מוצגת בבית האומנים על שם יוסף זריצקי בתל אביב, בית האומנים. יפה. טוב, ברטרנד ראסל, שאנחנו מרבים לצטט כאן, אמר את המשפט הזה, הזמן שאתה